גוד מורנינג, בוקר טוב, וואי זה מוזר זה, זה כבר לא ולוג מס. למרות שהייתי רוצה להמשיך את הוולוג מס לכל חיי, כי זה פשוט היה כיף. עכשיו כאילו אני מרגישה שאני צריכה לייצר תוכן מקורי נוסף. עכשיו לא מה זה פשוט היה אותנטי, זה פשוט היה אני, ועכשיו אני צריכה לעשות על רעיונות. במטרה הזאת, בגלל שזה ממש השניות הראשונות של הסרטון, נא ללכת למטה בתגובות ולרשום לי כל רעיון שאתם רוצים שיהיה בסרטון. איזה שאתגר שאתם מעדיפים, אתגר 24 שעות, כל שיעור שלא עשיתי הרבה זמן, כל מה שבא לכם שתרשמו. אני בדיוק בתהליכים של ההפקה שלי בבית ספר, כמו שאתם יודעים, תיכון לאומנויות, הפקה בלה בלה בלה. And I don't have the power for nothing right now. אנחנו ממשיכים בשבע בערב, שזה אומר שיש לי בערך חצי שעה לאכול להירגע וזה. ואנחנו הולכים לסיים בערך ב-12 בלילה. Now, I'll just talk about it, okay? השינה שלי נהרסה לגמרי בגלל הקורונה, וכל הזמן אני ישנה ממש מאוחר, ואז מתעוררת מוקדם, whatever, לא יודעת מה זה כבר עובד. פעם, בתחילת הקורונה זה היה שאני הולכת לישון ב-6 בבוקר ומתעוררת ב-4 בצהריים, ועכשיו שזה בערך כאילו אמצע קורונה כזה אחרי כבר שני סגרים, סגר שלישי, יוצא שאני הולכת לישון בשעה נורמלית ומתעוררת בשעה לא נורמלית כמו 4 בבוקר. היום להפתעתי הרבה הצלחתי לישון. אני הלכתי לישון ב-12 בלילה וקמתי ב-8:50. זה היה וואו, פשוט וואו. וההרגשה הזאת של לקום בבוקר פתאום ולא לילה בחוץ זה הדבר הכי נחמד בעולם, אני לא צוחקת. אבל העניין הוא כזה, אם אני עוד פעם אלך לישון מאוחר היום, אני אתפוצץ, אני אקום עוד פעם מוקדם, או שאני אקום פתאום ב-10 בבוקר, וזה ידפוק לי את הכל, לי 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 לי. בקיצור אני רעבה, ויש לי עוד משהו כזה, ואני רוצה להכין לי אוכל. עכשיו, אני חושבת לעצמי הזמן להכין. יש לנו מכשיר הזה של הפנקיקים, ואמא שלי אמרה לי, נו, אז תכיני לך איזה ביצה כזה, כאילו חביתה בתוך הדבר הזה. עכשיו, זה המון עבודה, אני עייפה, אני רוצה להיות כמעט מלאכים ולישון. זה כל מה שאני רוצה. אבל לא, לא, יש חזרות, בלה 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 בלה. באמת, מי, מה? מה אני עשיתי שאני צריכה לעבור את הסיוט הזה? מה? זה שרציתי להתקבל בבית ספר הזה לפני 3 שנים לא אומר שאני רוצה להמשיך להיות בבית ספר הזה, אבל אין בית ספר אחר שיקבל אותי, או בית ספר אחר שיהיה מוכן להעביר אותי, או שאני בכלל לא רוצה לעבור בית ספר, כי סוף סוף אני כאילו במצב חברתי בסדר. אז לא, זה לא יקרה, אני לא יודעת מה לעשות. ציפורים כאלה קצרות, אלוהים, היה לי ציפורים כאלה ארוכות, היה לי ככה אורך, זה כזה. קורא לי הראש, אין לי כוח. בקיצור הבנתם, אנחנו בבלוג שבועי על ההפקה שלי וייי, כמה נחמד! עוד דבר, מתעוררתי מוקדם, כמו שאמרתי לכם, אני בדיוק מכינה חביתה כזאת מיני בתוך מחבת פנקקים, וזה פשוט מושלם וזה כזה חמוד, וחייב לראות. אני מתחילה חזרות רק ב-9 והתעוררתי עוד 4:30 בבוקר כרגיל, אז אני אוכל וארי כמעט מלאכים ואחזור קצת על הטקסט שלי, זהו. וואי, את האמת שאתמול הרדמתי תוך 20 דקות אחרי השיעור, כאילו אחרי החזרות. זה היה מזעזע, הייתי כל כך עייפה, וקמתי בסוף מאוד מוקדם, וזה הדבר הכי מבאס שיש, כי בקושי ישנתי. אבל בסדר, אז אני עכשיו אוכל בריא. יש בפנים רק בינה צהובה, ואני הולכת לשים על זה שמנת, איך קוראים לזה? שמנת יו. שמנת זיתים, אבל של 5%, זה בריא, זה כמו גבינה לבנה. ואני אקח גם קוטג' בצד, ואני אקח לחם קצת, וירקות נראה לי. זהו. תיקון מצב. עייפתי. היה לנו עכשיו רן, שמי שיודע מה זה רן, זה בעצם ההצגה, אבל בלי קהל, זה רק אנחנו. זה חזרה פשוט על כל ההצגה המלאה, כולל הכל. היה אחלה בתכלס. האינטרנט עושה לי הרבה בעיות, וזה ממש מחרפן אותי כרגיל. התקשרתי לבזק, והם פשוט לא עונים. כאילו, היה אמרו לי כזה 3 דקות ואמרו לחזור עליי, ופשוט אז כזה אמרתי, טוב, אני אשאיר מספר טלפון, ואז אמרו לי כאילו 3 שעות מעכשיו, וכאילו, מה אתם מסתומים?
אז בסדר, אני קיבלתי עכשיו חצי שעה, אני צריכה לצלם משהו בשביל קליפ סיום שאני ממש לא רוצה להשתתף בו כי זה יהיה מאוד מביך. אבל בסדר. גם בתכלס אני חושבת שהיו יכולים לתת לי לערוך, אבל לא נתנו לי. כי לא ממש מודעים לזה שאני יודעת לערוך. שזה מזה. כי הייתי יכולה לערוך את זה מאוד יפה. שכחתי. אם כבר סידרתי את החדר של אח שלי, הוצאתי את הזבל שם ושמתי את כל הדברים, זה יצא ממש ממש יפה. הוא היה ממש מבסוט, יראו את זה רק ביום חמישי, אבל צילמתי לו תמונה כדי שהוא יראה את זה, ויגיד לי אם הוא רוצה לשנות משהו. והוצאתי אחר כך את הזבל והאוכל היה ממש טעים. ואני בפרק 140 של כמעט מלאכים, ובלילה הייתי בפרק 114. יהיה מקסים. זהו, אני אהבתי. יש לי חזרות ב-12, ועד אז אני... כן. מה ציפינו שיהיה ביום זה? היה לי חזרה. אני מדברת ממש בשקט, כי אני אחרת כיף. הייתה לנו חזרה כזאת עם הממאי. ואני, הלחץ שלי היה מלשים את המוזיקה ואת כל הדברים, פשוט גרם לי להתקף של החיים, והעולם מסתובב לי וכאב לי ממש הלב, וכאילו אימאלה, זה היה באמת מלחיץ. פשוט יצאתי ואמרתי שאני לא מסוגלת כרגע, פשוט התחלתי להתבלבל עם כל הטקסט והכל התבלבל לי במוח, פשוט נלחצתי. ועכשיו אני נרגעת, יש לי עוד שעה עוד הפעם זום, עוד חזרה. מקווה שזה הפעם כן יעבוד לי, הפעם אני לא שמה מוזיקה, זה תומת בשבילי. אני פשוט אקריא את הטקסט ובזה זה ייגמר, אני פשוט נשום עמוק. זהו, פשוט מקווה שזה לא יקרה עוד פעם, זה היה כל כך קשה, זה היה כל כך מפחיד. הקטע הזה שאני מנסה שתבינו שאני לא מתבאסת על זה, גם מתבאסת על זה שנהרסתי בתכלס, ואני בעיקר מתבאסת מזה שאני פשוט לא רוצה יותר להרגיש את התקפים. פשוט זה היה מזעזע, זה היה כזה מפחיד. אז הלכתי לדבר, ופשוט הבום שלי בום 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 בום, הייתי על ככה, הסף שלי אפון כרגיל בהתקפים. טוב, אני הולכת לנשום קצת. אני גם כל כך עייפה, אני מסוגלת ללכת לישון, אני לא צוחקת, אבל אני לא יכולה. בעיקרון בכיף הייתי ישר לשנה שעה, אבל זה כבר שעה כזאת מאוחרת שעדיף לא ללכת לישון בה. אז אני פשוט מנסה להירגע. ובינתיים אני אראה יוטיוב. כמעט מלאכים כאילו יש את זה. ביודי זה לא עובד. איזה מדהים זה שאמרתי למורה אל תדבר על זה, הוא פשוט לא הפסיק לדבר על החרדה שלי למשך 20 דקות וכאילו דפק מה? אמא לה, ביקשתי ממך אל תדבר, אז אל תדבר, למה אתה צריך לעשות דווקא אלוהים? אני בלחצים, שעה 7:30 בבוקר, יש לנו חזרה גנרלית עוד, אם אני לא טועה, חצי שעה. ואני לא נושמת. הפקה ראשונה. טוב, הפקה ראשונה. 7 אנשים כבר מחכים. אני ממש מתרגשת, את האמת. אימאלה, בהצלחה! הפקה 3, מתרגשים. אימאלה, אני מניחה שכבר אין כרגע אף אחד שמחכה. אוקיי, כבר יש 2 שמחכים. אני ממש ממש מתרגשת. ממש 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 מתרגשת. אני צריך לנשום מוק. זהו, נשמים. אני ממש מתרגשת.
אני חושבת שאני בלחץ, אני קצת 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 בלחץ, אבל לא כמו ההצגה הראשונה. וזהו, יהיה כיף. זה הפקה שלישית מתוך 6, זו הפקה האחרונה להיום. זו הפקה הכי חשובה כרגע היום, בגלל שזה עם ההורים, וזה חברים, ודברים כאילו כאלה. אני ממש, ממש, ממש מתרגשת, כי יש פה הרבה חברות שלי שאף פעם לא ראו אותי משחקת, כי הן גרות רחוק, והאופציה שהן בעצם רואות את זה בתוך זום, כי הן לא יכולות להגיע בעצם לבית ספר שלי, אז זה דבר ממש ממש נחמד, כי סוף סוף הם יראו אותי משחקת. אני מקווה שזה יהיה טוב. וזהו. יאללה. טוב, אז אני פשוט סדרתי לשיער, כי לא היה לי דרך אחרת לדבר עליו, פשוט נראה מזעזע וקטע מפחיד. ונמאס לי, כאילו, והיום זה הצגות הכי חשובות, כי זה מול השכבה, מול י' א' י' ב' וההורים בלילה. והיום זה באמת ההורים שלי. היום ההורים שלי נכנסים. הייתי בטוחה שזה יפעיל עליי הרבה יותר לחץ, אבל אחרי אתמול שהייתי ממש סבבה, אני מרגישה ממש טוב. גם נשנתי כמו שצריך, אני אהיה סבבה לגמרי. ועכשיו אני צריכה לעשות את ה... וכל מי שרוצה, וזה משהו שאני מצאתי לא נכון לעשות. חושך. רגע. אם אתן רוצות לעשות ריסים, כאילו לסדר את הריסים שלכם, את הגבות, דברים כאלה, ובלי יותר מדי מוצא איפור, כי אתם פחות תומכות בעניין כמוני, אני אישית ממש לא תומכת במוצא איפור, לדעתי זה כאילו פשוט א' בזבוז כסף, ב' פשוט זה יכול לראות כל כך הרבה בעל בפנים. אז אני הולכת להשתמש במיני, מיני וזלין, הוא קוקו בטר, ממש טוב, ממש עוזר לסדר הכל, וזה מחזיק אותו לכמעט 24 שעות וזה מושלם. אז זה לא רק השפתיים, ריסים, גבות ואזורי פשיל ושם לכם, זה מושלם. זה מוסיף לחוט, זה מסדר את הכל וזה פשוט מהמם. אז עכשיו בואו נעשה את זה. זה כבר נראה הרבה יותר טוב. טבעי, לא השתמשתי במסקרה. הייתה אתמול הפקה שלישית של אחי, של ההורים וזה. היא הייתה ממש סבבה. את האמת שיחקתי אחלה. יש לי כמה סרטונים שאני יכולה לשים, אם אני אמצא אותם שהם יכולים באמת לשים אותם, כדי שלא יהיה יותר מדי להראות אנשים שעוד לא הסכימו להשתתף בסרטון כזה, אז אני מעדיפה לטשטש אותם וכאלה, אז נראה כבר. והיום יש לי עוד 3 הפקות אחרונות. עכשיו זה לכשכבה שלי כיתה י', שכבה י' א' וי' ב', אם אני לא טועה, שעה הבאה, ושעה אחרי זה, בשמונה וחצי בערב יש לי של ההורים, שזה הרבה אנשים. זהו, אני מקווה שזה ילך טוב ושזה יהיה מקסים. Not pressure at all. זה, מה? שביקשת? אהבת את זה? שמעתי. אבל למה את שרה אחת? אני מנסה בכוח להשאיר את הראש מעל המים, אבל המים ממשיכים לעלות מעל ראשי. אני מנסה לנשום, אבל אין אוויר, אני נחנקת. יש לי מספיק אוויר בריאות כדי לא למות, אבל לא מספיק כדי להישאר בחיים. והמצב הזה, זה היום יום שלי. זה אני מתעוררת, ומזה אני הולכת לישון. כל בוקר שאני מתעוררת בלי רצון, אני רק מייחלת את הרגע שבו היום ייגמר ואני אוכל לחזור למיטה. בעולם מתחוללת מגפה ענקית שהורגת כמות ענקית של אנשים, וכדי שלא נדבק, אנחנו עומדים בזום. וכמו שהם לא מבינים, זה שבזום אנחנו מתים לאט לאט. שאומרים לך שזה יראה יותר טוב, וזה פשוט מזעזע בקטע מספחיד. זה כאילו נראה נורמלי מפה, אבל זה לא. מה זה כן? לא יודעת. That's what I have. Sorry. Me cortó. Perdóname mi pelo.
כל סוף הצגה שלנו, אז יש, כאילו נגמרה הצגה הרביעית, כל סוף הצגה שלנו, יש אנשים ששואלים שאלות, ויש לנו את הקבוצת, קבוצת העמוד אינסטגרם של המגמה שלנו. ואלו שמימים, ואלו שמימים על ההצגה, ואני מתתי מצחוק בזמן שמישהי מספרת שהיא בכתה מההצגה, ואני מתה מצחוק ולא יכולה לנשום. יאללה, נגמרה הצגה חמישית, נשארה אחת אחרונה, היום בערב, 8:30. הצגה האחרונה מול ההורים, כל החברים, ואמרו לנו שלכם להיכנס גם אנשים שהם לא קשורים לסגל המורים אצלנו, וזה אומר שהולכים להיכנס פסיכולוגים ודברים כאלה, בגלל שכל ההצגה הזאת מדברת על איך החיים בזום כאילו בעצם הולכים, אז הולכים להיכנס עכשיו אנשים שהם לא קשורים לבית ספר, זאת אומרת שהולכים לראות את האנשים שהם חשובים, וזה ממש ממש, זה מרגש שזה הגיע למקומות כאלה. אימא לי, אני ממש ממש מתרגשת. נגמר. אני ממש לא ישנתי בלילה כי כזה הייתי במחשבות של עצמי ודברים כאלה ואחרים. אני צריכה לערוך את הסרטון הזה ויש לי שבת לעשות את זה. נראה לי שאני ערוך את זה מחר בבוקר של יום שבת. אני עכשיו שישי בבוקר, יום שישי 6:30, 7 נראה לי. אני רוצה להכין לאכול כי אני רעבה ואז אני אלך לישון. כן, זה נשמע מוזר, לא ישנתי כל הלילה, אני רעבה ואז אני אלך לישון, וזהו. אני רוצה כבר לסיים את הוולוג הזה יותר מחר ובשבת, כי אני הולכת לאבא שלי, ויהיה לה כיף ומעניין. וכמובן, כל הסידור הזה שהיה לי לאח שלי לחדר, אז חברה שלו ממש אהבה, אני נורא שמחה שאהבת את זה. קר לי. בוא נראה מה אם יש לי כאן תמה סופר. Missing someone.